שלום, שמי חן אלר, ובין יתר הדברים שאני עושה, אני גם חוטא בכתיבה. לפני 3 שנים בערך יצא הספרי הראשון בשם נרקיס 232, שזה ספר מתח פשע, שכתוב בצורה זורמת, יפה, כלילה, ספר מעניין, ממליץ עליו, אבל לא על זה אני באתי לדבר איתכם. עכשיו אני עומד להוציא את ספרי השני לאור בשם שומר על הסוד, והפעם זה ספר שונה לחלוטין מהקודם, זה ספר שהוא רומן אירוטי שכתוב מזווית ראייתו של גבר, שזה משהו מעניין. הגיבור בסיפור מספר את כל התהליך שהוא עובר מהילדות שלו בבית הרוס, וכל תהליך ההתבגרות שלו וההתמכרות שלו למין, לחדר המיטות ולנשים בכלל. הספר מתאר חוויות מאוד אירוטיות, מיניות, ערעורים של הגיבור, לבטים, וכל התהליך שהוא עובר עד שהוא מחליט את מה שהוא מחליט, וזה ספר מעניין, אני ממליץ עליו בחום. אני אשמח מאוד שתתמכו בהוצאת הספר, הכנתי שורות מעניינות, ואני מקווה שאנחנו נצליח להגיע ליעד. תודה.